ובוא נזכר אם כבר בבחירות, שנה וחצי בלבד אחרי האימות ההוא שברק הוא מלך ישראל, הוא חוטף את התבוסה המשפילה ביותר, 2001. בכוונתי לאחר הקמת הממשלה החדשה, לפרוש מהכנסת ומתפקידי כיושב ראש העבודה. אני קורא מכאן להקמת ממשלת אחדות לאומית רחבה ככל שניתן. אני חושב שההחלטה של אהוד ברק נכונה מאוד, אחראית מאוד, אמיצה מאוד, ולא בערב כזה אני צריך לדבר על תוכניותיי הפרטיות. זה מאוד לא סביר שמפלגה שניהלה מסע ומתן עם ערפאת לא תהיה מוכנה לשבת עם ראש ממשלה נבחר ואנשי צוותו כדי לדון באפשרות להקים ממשלה מאוחדת למדינת ישראל. יש את תיק הביטחון בממשלה? אנחנו נדרוש את תיק הביטחון ואנחנו נקבל את תיק הביטחון. טוב, אתה צריך להיות קצת יותר מנדטים כדי לבקש את תיק הביטחון. לא לדאוג למנדטים, שאנחנו ננצח, וכמו שאמרתי, גם ניקח תיק ביטחון. האם זה יהיה תנאי לכניסה שלך לקואליציה? ללא ספק. יש משהו בקרמה של מי שמעלה אחוז חסימה, שתמיד הוא נדפק מזה. התחייה ב-92 מעלה את אחוז החסימה, לא עוברים את הרף שהם העלו. אחר כך היה דברים דומים גם לפני כן, והשאלה המרתקת של הבחירות האלה, שבלאור הסקרים כבר לא מופרכת, האם ליברמן הולך ליפול בפח שהוא ניסה לטמון לסיעות הערביות? קרא בור ויחפרהו. אחרי בוז'י כולם נורא מנזרים עם פסוקים, כדי אתה יודע שזה המשמעות תהיה אמיתית. אז חבר הכנסת אחמד טיבי, מה תעשו בכנסת? אני חושב באמת על היום הנוראי מבחינתכם, שאביגדור ליברמן לא עובר את האחוז החסימה. מה תעשו? פור קרא ויחפרהו, בעצמו יפול בו. כן. אני מרגיש טוב לאחרונה. אתה יכול את זה ביידיש אגב? אני מרגיש טוב לאחרונה. אנחנו אי שם למעלה, מינימום בשלב זה 13 מנדטים. אנחנו שועטים, רוצים, שואפים למנדט 14-15. ויש מי שלא רוצה אותנו בכנסת, והוא מגרד את אחוז החסימה. אמרנו שהפרחים לליברמן, השאלה אם אנחנו נאלץ לשלוח לו את הפרחים הביתה, כי הוא לא יהיה בכנסת. תגיד, אבל היום שאחרי, אתם נפרדים או נשארים סיעה אחת? אני שייך לאלה שתומכים בשערותינו כסיעה גדולה. מבחינה פרלמנטרית זה מצב חסר תקדים שנהיה הסיעה השלישית בגודלה בכנסת, אפילו הרביעית. יהיה משחק מעניין פרלמנטרית, נוכל להשפיע יותר על תהליך, על כל התהליך הפרלמנטרי. יש סיכוי עמית 15 מנדטים? תלוי בשני דברים, שיעור ההשתתפות של ערבים בבחירות ושיעור ההשתתפות של יהודים בבחירות. כלומר, אנחנו רוצים להעלות את שיעור ההשתתפות מ-56% כפי שהיה בבחירות האחרונות ל-65%. אם נצליח, כן. נתקרב ל-15, בתנאי ששיעור ההשתתפות של יהודים יישאר אותו דבר. אגב, זה יפה שגם אצלכם יש קצין ברשימה, דוב חנין. קצין צה"ל, כי חשוב שגם ברשימה שלכם יהיה ייצוג. כוחות יהודים דמוקרטיים תמיד היו חלק מהמאבק המשותף. חשוב שנשתף פעולה עם יהודים דמוקרטים שתומכים בזכויות, נאבקים נגד כיפוח. יפה, דוב הוא פרלמנטר מצוין. יפה, עכשיו תגיד, תן לנו בדקה, אתה בתור פרשן עכשיו, לא בתור פוליטיקאי, מה הסיכויים? מי כרגע המועמד המוביל להרכיב את הממשלה ואיך תראה הממשלה שלו? האופציות פתוחות. הציבור הישראלי והרחוב הישראלי הוא יותר ימני מאשר מרכז שמאלה, אבל זה גם תלוי במניירות האישיות של חלק מראשי המפלגות מרכז ימין. או בעברית ליברמן וכחלון, מה הם יחליטו ודרי גם. צדקת. משפט ממש, ראינו את אברום בור קודם בכיתה ארכיון מופלאים, הוא עוד פעיל או שהוא רק בא אז לדבר בכנס של חדש ונמוג? הוא חלק מרשימתכם איכשהו? אני לא חושב, אני לא ראיתי אותו לאחרונה פעיל אחרי הקמת הרשימה המשותפת, הוא רצה אופציה אחרת, אני מכבד את דעתו. כן, כבר יהודי כבר, על המשבצת של היהודי כבר, יש לכם מישהו בכל מקרה. אבל ראית את הקטעים שרצו פה, איפה אולמרט היום, איפה... כן. רק טיבי נשאר טיבי. טוב, חבר הכנסת אחמד טיבי מהרשימה המשותפת, איך אומרים זה בערבית? אל מושטרקה. אל מושטרקה. בסדר גמור, תודה רבה לך. תודה רבה לך. יפה. ראית שהוא ציטט את הפסוק שציטטת? אתה רואה מה זה? וידע אותו יותר טוב ממני. נכון. טוב, אז זה לגבי הרשימה הערבית המשותפת. בוא נראה בכל זאת את משפחת ליברמן בהופעה חיה עוזרת לאבא. אנשים מגלים שאתה בן של שר החוץ, איווט ליברמן, מה הם אומרים?
אני מעדיף שיקחו אותי בתור עמוס, ולא בתור הבן של איווט ליברמן. האם אתה באמת בסיטואציה כזו שאתה רוצה שיכירו אותך קודם, באיזה שלב אתה מספר, זו המשפחה שלי? רק כשאני מביא את החברה הביתה, שלום, תכיר איזה הורים. אז כשמגיעה לכאן מישהי חדשה, מה צריך להכין אותה, או שהאבא עושה לה איזשהו מסדר ראשוני של בדיקה? נראה לי אבא שלי שהיא באה הביתה הוא יותר מובך ממנה. ומה התאהבת? תשמע, בחור חריזמה, אני צריכה לספר לך. חריזמה. והוא הציע נישואין תוך כמה זמן? כעבור שנה וחצי. על הברכיים, עם טבעת? לא. שאל אותי אם אני מסכימה, ואמרתי שכן, מיד, מהר מאוד. טוב, בקרוב מיכל הרצוג נשאלת מתי התאהבת ומספרת, אשתו של כחלון. לא, בקרוב ליבני אומר, נשאלת מתי התאהבת בבוז'י. כן, יש אחת שלא מדברים עליה בכלל, אבל אשתו של ביבי, אשתו של ביבי. של ביבי, נכון. מרגישה איזה... כואב הלב שלו, נכון. אשתו של כחלון, אבל באמת, מי היא? היה היא. אני מודה לבושתי שאני אפילו לא זוכר את השם שלה. לדעתי עוד אשתו של אישה יודה תגיע, בעלה של זהבה, אנחנו צפויים להרבה תמונות חתונה. פסח גלון ודמות ותיקה. בואי תראי את הרבנית צביה אליהו, זאת אומרת אשתו של, מדברת במי היא בוחרת מצביעה במחירות. אנחנו נצליח לזאת השם, אבל אני אשמח מאוד שתבחר. בעזרת השם, נעשה ונצליח. אמן, אמן, תודה רבה. זהו, אנחנו רוצים בשביל עם ישראל, ארץ ישראל, בשביל תורת ישראל, זה מה שמאחד אותנו, זהו, ולא כסף ולא כבוד ולא שטויות. לדעתי זה סיפור. חשבנו כשאישה התפצל מדרי שהקרב הולך להיות על הקולות השסניקים. הסיפור הוא הקולות החרדניקים. אלא אם, עכשיו, אחרי שהם עברו... הרשימה הזאת מול הבית היהודי. נכון. אלא אם, עכשיו, אחרי שעוברים את אחוז החסימה, וזה הולך להיות הקרב הגדול, הרבה שסניקים שיושבים על הגדר, אבל הם ימניים, ועד עכשיו פחדו להצביע לאישה, כי הוא לא עובר את אחוז החסימה, יגידו, רגע, אולי נוכל להצביע לו, יש שתי רשימות, אחת יותר ימנית של אישה, אחת יותר שמאלית. אגב, הרשימה של שסנטו, מהיותר שמאלניות שהיו אי פעם למפלגה חרדית. מיוזמת ג'נבה, כן. אגב, יש פה פיגוע כפול. אלי אוחנה היה פיגוע כפול, הוא הצליח להבריח מבנט גם את הלייטים, שאתה שומע נכון. יותר ויותר מהם אומרים אני בליכוד, וגם את החרדניקים שאומרים אני הולך לאישי, כלומר אירוע מכונן במערכת הבחירות. זה גול עצמי לשני הצדדים. אבל קמפיין השקופים מתגייס, אז בוא נראה את אריה דרי. קולץ, מילקי עולה פה פי שתיים מברלין. הם תמיד דופקים את המעמד הבינוני. מה את עושה? את הסטייק לא עם האורגני. מה? חופשה משפחתית באילת עולה כל כך הרבה? מעמד הביניים לא יכול להזמין חופשה בארץ הזאת. תגידי לי, יש לך דילים מעניינים לטורקיה? מזל, כמה פעמים אמרתי לך לא לשטוף את הרצפה כשאני בבית. בסוף אני אחליק. אמרת אריה דרי, אני מבקשת אריה מחלוף דרי עד הבחירות, אני מבקשת. סיוון אסתרב. נכון, סיוון אסתרב, עמית, יש שם שני? יצחק, כן. עמית יצחק סגל? כן. יפה, נעים מאוד. אני מבקש יצחק ולא בוז'י. אבל גם שס אולי צריכה איזה שינוי שם. בדיוק, אתה יודע, בבחירות האלה צריך להוסיף לשמות. מה רחוקה שס מקמפיינים חברתיים שקופים לבין הימים האלה? קשה לי להתבטא על כל כך זה זועק, האפליה הזו. זה מלמד אותנו משהו. מישהו מפחד מאיתנו. הרי לא סתם זועקים. כנראה שחוששים. הם רואים שהתנועה הזאת צומחת וצומחת וצומחת. 4 מנדטים, 6 מנדטים, אחר כך פעמיים חמסה על העיניים של כולם. איזה בחירות מדהימות הם היו, אבל... גם ברק מנצח, גם שס 17 מנדטים. נכון, וליברמן עולה בפעם הראשונה, עושה ראש ממשלה, הבחירות האלה מתחילות לראות כמו 99, בכמות הדרמות, לא יודע איך זה ייגמר בדיוק בבחירות. ושס בעיניי הייתה יכולה להיות, אני תמיד מרגישה את זה, הייתה יכולה להיות התרופה לכל כך הרבה בעיות בחברה הישראלית, ולא לפתוח בעיות חדשות, הייתה יכולה להיות סוג של פלסטר, להמון שסעים ומחלוקות וכו'. הרגשתי את זה בהלוויה של הרב עובדיה, שסיקרנו ביחד, אפשר לומר, ו... מעניין לאן זה הולך הפעם. אבל עד עכשיו נולד לנו נתניהו חדש, עד אחנה היה נהוג ללוג לקמפיין הליכוד, ונתניהו שהוא עצי. מאובן, שמרן. תראי, מי היה מאמין? זה הנפתלי החדש. Mr. President, Israel is acting to defend its security. אדוני ראש הממשלה, יש פרשה חדשה. נתניהו והשבלולים בגינה. מה?
ראש הממשלה, פרשת הכוסות המלוכלכות בקיור. זה בליינט. נו, באמת. ראש הממשלה, יש פרשייה חדשה. נו, מה עכשיו? הארטיק שטפטף על הספה. אוי. ראש הממשלה, פרשת הדגים הרעבים. ועצמאים. אבל אני מאכין אותם כל יום. ראש הממשלה, פרשת המזגן המריש לשכנים. אני מחבק, כן? ראש הממשלה, פרשת השיחות שלא נענו. פרשת השולחן המתנדנד, פרשת הבום בפריים. טוב, די. ראש הממשלה רוצה לשתות משהו? אתה יודע מה? דווקא בא לי גלידה. אבל לא פיסטוק. אתמול העוזר הזה נכנס היסטרי, ראש הממשלה, פרשת האימות, האימות, אתה צריך להתמודד, לענות לעמית. אבל יש כאלה שעדיין נשארים בשטח, לא רק סרטונים, לא רק פייסבוק. וכאלה שכל יום קונים 3-4 עגבניות בשוק. כחלון, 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 כחלון. תודה, תודה, כאילו לעבור. אל תעזרו את הליכוד, אני ניתן לך את כוח, לא לעזור את הליכוד. לצורך הבחירות ב-17 במרץ, כולנו רצה לבד עד הסוף. מה שמותיר בי את השאלה, וטוב שעמית סגל כאן מולי, על מה הבחירות האלה למען השם? על מה? תמיד אתה יודע על מה הבחירות יום אחרי שהם נגמרו, ואז נסביר גם איך בוודאות זה חייב להיגמר ככה ולא אחרת, אז איך אמרה הבדיחה, רוצה את הלחם של היום תבוא מחר. מה שכן מעניין, שווה לכתוב דוקטורט, המעבר משווקים לפאבים. ומה הוא אומר על הפוליטיקאים הישראלים והציבור הישראלי? יש לי חשד ב-15 שניות לא קשור לפוליטיקה, שווקים נהיו, וזה אלה החריגים, המקומות של החנויות המעוצבות ובתי הקפה הקטנים, ולא אלה שאתה קונה בהם עגבניות וחלות לשבת. ולכן הולכים לברים, אבל באופן אמיתי, הציבור נמצא לא בברים, בוא נגיד, המסות הגדולות של הציבור הישראלי, לא פה ולא פה, ומי שיגיע אליהם יהיה זה שינצח בבחירות ויביא את ההישג המדהים. כן, טוב, לטיפשים ולכתבים הפוליטיים ניתנה נבואה בדרך כלל, אבל אתה מסרב להתנבא אחד השמיים. אנחנו נשוב בשבוע הבא, תודה סיוון, ותבואי כל שבוע. בכיף. לא כולל כשנדב פה, להתראות.